כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. קבי תל אביב בצהוב, הרצליה בכחול, מתחילים. קבי תל אביב עם אבנס להתקפה הראשונה. אבנס עכשיו להתקפה, יש לו את ג'י כהן, ג'יג'יץ' וטיילור שמגיע כדי לסיים את זה. לאבנס, זריקה פנויה, דוסון לא יוצא וחוטף שלושה על הפרצוף. 7-2 מכבי תל אביב. מול דוסון. ג'יג'י שם בורח מהשחקן שלו ומכבי תל אביב ב-9-2, הרצליה עוד לא נכנסה לעניין. אבנס איתו. חץ עצמו לזריקה ופוגע טוב, נקודות של אוקר. הרצליה עם 6. והתקפה עכשיו זהו ג'יג'יץ'. אבנס. מדויק לשלושה. מכבי תל אביב ביתרון 9. הולכים דרך אונואקו. על סופקין. סובב אותו ושם את השתיים. איזה מגוון יש לשחקן הזה. סופקין. גם פה. גם פה. 6 שניות, 5 שניות, רביץ מול סורקין, הולך עם זה עד הסוף, והנה הנקודות שלו, שיומו של רבע ראשון. גיברטולומי עולה שלשה, או גאה, תשמע. לא יוצא איתו, אפילו לא מנסה. טוב, רביץ, אונואקו. אמרנו, מאוד יעיל בהתקפה, נקודות, ריבאונדים, אבל בהגנה חייב להיות הרבה יותר טוב. ירו, עם מבטח זעיר, עוד מעט ווילבקין ייכנס ועושה את החדירה הזאת ודוחה כאן לתשועות. ג'יג'יץ' מדויק. אנחנו ב-36-26. ספרופולוס, סליחה, ירד לחלוטין מהאופציה של דיברטולומיה בתור מוביל כדור. אורקו. כדור רע מאוד שם בתוך הצבע, הרצליה עושה שטויות ותיענש. עד ידי קלויארו. קלויארו. עם ג'יג'יץ'. אז שעושים עבירה זה בעיה גם עושים שתיים. אורקו עושה קנדי על המגרש במקום אורקו. בצד השני בהרצליה מדברים על אגרסיביות. אומרים, אנחנו לא משחקים מספיק אגרסיבי, הגנתית או התקפית. זו לא התגובה שאנחנו מוכנים לקבל, במיוחד לא מול מכבי תל אביב. בתל אביב עוצר, ופה פיק אנד רול, שורט רול של ג'יג'יץ', הגיעה עזרה של דורי סער, ועוד מסירה. טיילור. זה הכדור שלו. אבנס. חוץ. עוד כדור חוזר של מכבי תל אביב. מכבי תל אביב עונה בסל. מקים להתקפה. אבנס כל הדרך. בשפת הגוף של הרצליה פשוט בלתי נתפסת. אובב. אבנס מרחוק. מדויק. אונואקו עם הנקודות. טיילור. רביץ. הנה הנקודות של הרצליה. דיברטולומי מרחוק, 93 משלו. אף אחד לא מבטיח לא מפריע להתנציב ולטייל עד הסוף. הנה נקודות של סנטי כהן, עוד 2. הצל האחרון של סנטי כהן. איזה יופי של רכוב וסיומת יפה. מדהים. שהוא יפה של בוקר פנימה לנוער. יותר מדי פעמים אמרנו ניצחון שלא מרגיש טוב.
סנדי כהן. שיקרא על תקן צוברי הערב. נכון. זהו, סיום המשחק. מכבי תל אביב. מביסה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.